אז הבירור זה הקט של הבעל תפילה, זה הדרך של הבעל תפילה. כשאדם רגיל, לרגיל ללכת ולדבר עם הקדוש ברוך הוא, לא במצבים האלה, הרבה לפני זה. הוא יוצא עכשיו לדרך, הוא הולך לעשות איזה עסק, הוא הולך לעבודה, או לא משנה לאן, הוא יוצא מהבית. רגע אחד, 30 שניות, אתה עומד ליד המזוזה, תגיד לקדוש ברוך הוא, תשמור עליי בכל הדרך, תעזור לי להצליח בכל מה שאני הולך לעשות. כשאנחנו מתרגלים לדבר עם הקדוש ברוך הוא, לאט לאט, זה דבר שנבנה בתוכנו, זה אור רוחני שנבנה בתוכנו, לאט לאט אנחנו מרגישים איך שהוא נמצא איתנו. איך אדם ירגיש שהקדוש ברוך הוא מלווה אותו? שהשם צילך על יד ימיניך. איך נרגיש את זה? הבן אומר, האמנתי כי ידבר. על ידי הדיבורים של התפילה שאנחנו מדברים איתו, יורד עלינו אור של אמונה. בליקוטי הלכות, הלכות ברכות השחר, הלכה אה. אומר רבי נתן, אדם שנוהג כל יום לדבר עם הקדוש ברוך הוא, להתבודד, מתפלל, מדבר איתו, שר לו שירים, עושה כל מה שהוא יכול, לאט לאט הוא נכנס לחסות תחת צל השכינה. האדם כזה נכנס לחסות, הוא חוסה תחת צל השכינה, כפי הדיבורים, כפי הדיבורים. זה הכוונה, ככה רבנו מפרש, האמנתי כי אדבר, על ידי הדיבורים נמשכת האמונה, נמשכת האמונה לאדם. כשאנחנו הולכים בדרך הזאת, ככל שאנחנו מתחזקים ומתמידים ללכת בדרך הזאת, אז גם במצבים היותר קיצוניים, היותר קשים, פתאום הכל חושך, ואיך כתוב בחושך מצרים, והימש חושך, החושך הפך להיות ממשות, לפעמים אנחנו עוברים את זה, את הימש חושך, באותו, כראש האדם, יש לו את הדרך הזאת של הבעל תפילה, אז האדם יכול להגיע לנקודה הזאת, מיד להגיד לקדוש ברוך הוא, מעצמי התייאשתי אבל לא התייאשתי ממך. אז זה בכלליות הדרך של הבעל תפילה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.